22 listopada. Nie przegapszy los. רבי אלימלך נולד וגדל כאן, בעיירת תקטין, הלוא היא תיקוצ'ין, לאביו רבי אליעזר ליפמן ולאמו מיריש, שלצדקנותה ואישיותה נקשרו סיפורים רבים. 5 אחים היו למשפחת ליפמן בתקטין, 4 בנים ובת. רבי אלימלך גדל ופיתח שיטת חסידות יחד עם אחיו רבי זושה. שמו של מייסד החסידות, הבעל שם טוב, הגיע עליהם, והסיפורים המופלאים השפיעו על דרכם. מכאן יצאו האחים למסע גלות במשך 5 שנים, כשיטה חינוכית דתית לכפרת עוונות, שותפות בצער ובגורל של ישראל והכרת המציאות. עם חזרתם ופטירתו של יורש הבעל שם טוב, המגיד ממזריץ', התמנה רבי אלימלך למנהיג התנועה החסידית וקבע מקומו בליז'נסק. מעניין שהסבא שלי, שנפטר לפני 2 לפני שנסעתי לפה, שאלתי את אבא אם מותר לי בכלל להגיע פה, אני כהן. אז אבא אמר לי שהסבא היה פה, כן, הוא נכנס והוא התפלל פה, אז היה לי על מי לסמוך. מעניין שהבן שלי שנולד לפני חודש, גם היה לי ספק מה לקרוא לה בן. היה לי השם של הסבא, והיה לי גם את השם של הרבי מנחם מנדל, הרבי מלובביץ'. אז היה לי ספק, יומיים לפני הברית. אז מה עשיתי? יש כזה הנהגה או מנהג, שלפעמים כשצריכים תשובה מן השמיים, פותחים ספר, חומש. אז אני לקחתי את הספר תניא. הכל פה קשור, תניא, אדרבה. אז פתחתי את התניא. דרך אגב, אחד מההסכמות בתניא, זה האח של הרב אלימלך, רב זושה, נתן את ההסכמה על ספר תניא קדישה. ופתחתי, והשורות הראשונות שעיניי ראו, היה כתוב ככה, רגע, מה היה השם של הסבא? השם של הסבא היה מאיר ישראל איסר. Okay. אז פתחתי את הספר וקראתי ככה, שאפילו אצל בור בעמי הארץ, מאיר אור שבת ויום טוב. היה לי 2 סימנים, היה כתוב מאיר, ושנית, הברית היה צריך להיות בשמחת תורה ביום טוב, אז גם לי היה עזרה מן השמיים, רוח הקודש, איך לקרוא את רוח הקודש של אלתר רבי, של האדמו"ר הזקן, לא היה רוח הקודש לכתוב באותו דף, שאפילו אצל בור עמי הארץ מאיר אור שבת ויום טוב, ובכן הבן שלי זה נקרא מאיר ישראל איסר. לפני כ3 או 4, לא, כבר 5 שנים, הייתי עוד רב בתל אביב, הזמינו אותי לתוכנית הילוך חוזר, ואני ביקשתי את תניא. עוד גזוק דירי לגרבי שמואל בן אלישע. אז הבאתי לאולפן מסכת ברכות, פתחתי את הדף וראיתי לו את המילים האלה, שהקדוש ברוך הוא מבקש מהכהן הגדול רבי ישמעאל, שהוא מ10 הרוגי מלכות, תהיה רבי ישמעאל עצמו ועלה למרום, כי שמעתי מזה אותו רבי ישמעאל בן אלישע. והוא אומר, הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו ברכני, וזה יכול להיות דבר כזה? וזו גמרא מפורשת. ואז שמעו, הבינו שתניא ושנינו בברייתא. תניא, סיפור לקוח מתוך הגמרא, המלחין יוסי גרין פרץ כיוון ודרך בשירה החסידית, שירים מורכבים לטקסטים מחוץ לסידור. השיר תניא הפך בן לילה להמנון בקהילות רבות. השיר הממצא בסיפורו את עיקרי החסידות מהווה סיר רגשי בעולם המוסיקה החסידית.
אני דור תשיעי של הנוער אלימלך,